היי, אני בן ציפית שחאדה מווידאו פיץ', מגיש לכם את התוכנית שתלמד אתכם איך להעביר את הייחודיות שלכם דרך וידאו. והפעם נדבר על 5 הטעויות הנפוצות בתסריט לוידאו שיווקי. נתקלתי רבות בתסריטים שבהם הרעיון היה מעולה, אבל לא עבר כל כך טוב במלל, וכמובן שזה לא היה עובר טוב על המסך. העניין הוא שזה לא משנה אם יש לכם רעיון מעולה לסרטון. אם הוא לא כתוב היטב, הוא לא ייראה כרעיון טוב על המסך. לכן ריכזתי עבורכם את 5 הטעויות הנפוצות שכדאי להימנע מהן בכתיבת תסריט לוידאו שיווקי. הטעות הראשונה היא התפזרות. חשוב מאוד שכל תסריט ידבר על נושא אחד ולא יותר. הרבה אנשים חושבים שבכך שהם מכניסים נושאים רבים בסרטון אחד, הם מעניקים שפע לאנשים. אנשים לא רואים שפע, אלא חומר מפוזר ומבלבל. תשמרו על אחידות וכלילות. טעות נוספת היא חזרתיות. נתקלתי רבות בתסריטים שאותה אמירה חזרה בווריאציות שונות. הימנעו מזה. אל תחששו מכך שהצופים יפספסו או ישכחו את מה שאתם רוצים להעביר. תסמכו עליהם ותהיו בטוחים שמה שאתם רוצים להגיד ייכנס לזיכרונם אפילו לאחר פעם אחת. דבר נוסף שכדאי להימנע ממנו בכתיבת תסריט הוא פנייה לנישה מצומצמת מדי. אלא אם כן, זאת הנישה הספציפית שלכם. תפנו גם לנשים וגם לגברים. תכתבו משפטים שכל אחד יוכל להזדהות איתם. אל תביאו בתסריט דוגמאות שנוגעות לקבוצה מסוימת של אנשים כשאתם פונים לקהל רחב יותר. בקיצור, תמיד תשאלו את עצמכם אם מה שכתבתם פונה לכולם או לא. מתן דוגמאות הוא דבר חשוב, אבל כשנותנים יותר מדי דוגמאות, הסרטון מתחיל להיות משעמם. נתקלתי בתסריטים שבהם היו יותר מדי דוגמאות וזה הוריד מהקסם שלהם. תביאו דוגמאות, אבל תנסו לא להביא יותר מדוגמה אחת לנושא. הטעות הכי קריטית ונפוצה בכתיבת תסריט לוידאו שיווקי היא שלא מעניקים מבנה לתסריט. אפילו אם צמצמתם את התסריט והלכתם לפי הטיפים הקודמים שהבאתי לכם, אתם חייבים להעניק מבנה לתסריט. אם תשחררו סרטונים שאותם כתבתם ללא מבנה, הצופים ירגישו את זה ומבלי לדעת למה, ייווצר אצלם חוסר סדר ותחושת אי-נוחות. ישנו מבנה ברור לתסריט של וידאו שיווקי מנצח. אתם יכולים להשיג אותו בסדרת המתנה שלנו, המדברת על שיווק באינטרנט באמצעות סרטוני וידאו. שמתי לכם קישור לסדרה בתיאור הסרטון. אז כפי שראיתם, ישנם הרבה טעויות שכדאי להימנע מהן בכתיבת תסריט לוידאו שיווקי. כעת אשמח לשמוע מכם, אילו טעויות נוספות אתם מכירים שלא הופיעו בסרטון? ובכלל, אשמח לשמוע אם יש לכם שאלה כלשהי או התרשמות באופן כללי שתרצו לשתף. אתם מוזמנים להשאיר תגובה מתחת לוידאו הזה ואני מבטיח לענות ולהתייחס. אם אהבתם את הוידאו הזה, תעשו לו לייק ושתפו עם החברים שלכם בפייסבוק. ובנוסף, הירשמו לעמוד הפייסבוק וערוץ היוטיוב שלנו. תישארו מיוחדים. טעות נוספת היא בקיצור, תביאו דוגמאות.